אז נחזור על הכל. כן. הוא אומר שכל התורה... מי זה הוא שנדע לנו להיכנס? מי זה? סתם, זה לא משנה, זה כולם אומרים את זה, לא? אז הוא אומר שהתורה והמצוות והתפילות וכו' הם רק מצידנו ולא מצידו. מצידו אין חובה ואין זכות, אין מצוות. אוקיי. והכל מצידנו. אוקיי. אז השאלה פה... רגע, חכה. לפני שאתה קופץ לי ל... טוב, בוא תשאל את השאלה. כי לדעתי קודם כל צריך לברר את הנושא של מצידנו ומצידו. כן, בסדר. אוקיי, אבל מה השאלה שלך? השאלה שלי היא ש... אני אנסה אותה אחרת או לא? איך שאתה רוצה. אם אני לא מתפלל, אם אני לא פונה לבורא האמיתי, המקורי... לא, אתה פונה לבורא האמיתי. רק שהוא הבורא האמיתי מצידך. אם זה מצידי. טוב, טוב, אז מה שאלת? אז אם אתה לא פונה לבורא האמיתי, אז אתה אומר, מה זה אפשר? אני פונה לסוג של אליל לכאורה. זאת אומרת, מה זה אפשר לדבר על הכיסא? מה? אז אני יכול לפנות גם למישהו מסוים. השאלה שלך היא לא נכונה, אבל אני אסביר לך את ה... בטח אני שומע את השאלה. קודם כל, מה זה מצידנו ומצידו? מה שהם אמרו בסך הכל, הם אמרו, תדע לך, שכל ההפרדה שאתה מפריד על היהדות, היא סוג של כפירה. למה? לא רק היהדות, כל תורה. למה? כי, אופי, זה גם לא באמת סוג של כפירה. אבל תסתכל. מצד אחד מלמדים אותך שאצל אלוהים אין טוב ורע. מצד שני אומרים לך, אלוהים אמר שאם תעשה את זה זה טוב, אם תעשה את זה זה רע. אוקיי? ואז אומרים, רגע, איך זה מסתדר? אבל אמרת שאלוהים אין שלו טוב ורע. אז איך פתאום אתה אומר, והוא לא עושה שכר ועונש, אז איך פתאום אתה אומר לי שאלוהים רוצה שאני אעשה ככה ולא ככה, כאילו אלוהים רוצה זה חיסרון, כי אלוהים רוצה. כאילו אלוהים יש לו העדפות, טוב ורע. ואם אני אעשה ככה ייתן לי שכר ועונש, אז מה התשובה אומרת? זה שאלה. אז מה אמרו תשובה? תדע לך שהכל זה מצידנו, זה לא מצידו. מה זאת אומרת? מצד אלוהים עצמו, אין הבדל בין לפני הבריאה לאחרי הבריאה. נכון? אין הבדל בין טוב לרע, אין הבדל, אין שום הבדל. מהצד שלנו של הנבראים, אנחנו מבדילים בין לפני הבריאה לאחרי הבריאה, ואנחנו מבדילים בין טוב לרע, ומצידנו אלוהים רוצה אלוהים שאנחנו מגדירים אותו כאלוהים, הוא רוצה שזה טוב וזה רע, ואם זה שכר וזה עונש, כל הסיפור. עכשיו, מה אתה שואל? זה הבנת פחות או יותר? כן. עכשיו, מה אתה שואל? אתה שואל שאלה, אתה אומר, רגע, אם מצידו של אלוהים הוא תופס את עצמו אחרת ממה שאנחנו תופסים אותו, זאת אומרת בעצם, שאנחנו עובדים אלוהים שקרי. אם אלוהים, כשהוא חושב על עצמו, הוא תופס את עצמו בצורה אחרת מה שאנחנו תופסים אותו, אז בעצם אנחנו לא עובדים את אלוהים האמיתי, כי הוא, כי אלוהים עצמו, הוא חושב שאלוהים זה משהו אחר. אז אתה אומר, אם כן, אז גם אפשר להשתחוות לכיסא, כי מה שונה האלוהים שאנחנו עובדים אותו מאשר הכיסא, עם הפרספקטיבה של אלוהים, גם האלוהים שלנו הוא לא באמת, הוא לא באמת תפיסה נכונה. זה מה שאתה שואל? כן. עכשיו, דרך אגב, זה אחד הדברים שאני כתבתי בספר. הרבה פעמים כתבתי את השאלה, אני הרבה פעמים אמרתי את זה כטענה, לא כשאלה. אמרתי שכל הגדרה שבעולם שאתה מגדיר את אלוהים, זה אף פעם לא אמת, וזה לא משנה באמת, להשתחוות לכיסא או להשתחוות לאלוהים. כי אם אתה משתחווה לאלוהים, אתה בעצם משתחווה לישות מוגדרת, ואם היא מוגדרת, אז היא לא אלוהים. אם אתה אומר, אני לא אלוהים, דוגמה, אם אתה אומר, אלוהים תעזור לי, מה יש מאחורי המשפט הזה? לא משנה לאיזה אלוהים התכוונת, מה יש מאחורי המשפט הזה? אני לא אלוהים, נכון? אם אני לא אלוהים, אז אלוהים הוא מוגדר ומוגבל, והוא לא אינסופי, אז הוא לא אלוהים, אז בכל מקרה אתה עובד אלוהים. אני רק אחר אתן לך את התשובה, מה הם היו אומרים לך. אבל קודם כל בוא תבין את העניין. בעיקרון, כשאתה אומר אלוהים תעזור לי, אתה בעצם אומר, אני, אתה בעצם מבסס את זה על המחשבה שאומרת אני שאתה לא אלוהים, נכון? כי למה? כי אתה... אם אתה אומר אלוהים תעזור לי, המחשבה הזאת נובעת מ... שאתה אלוהים או שאתה לא אלוהים?
כל התפילה, כל האינטראקציה שלך עם אלוהים, כל האינטראקציה של הבן אדם עם אלוהים מבוססת על הפרדה בינו לבין אלוהים. בגלל כי האלוהים לא מוגדר? לא. בגלל מה? לא בגלל כלום, לא בגלל כלום. בגלל מה? בגלל שאני תחתת למשהו מסוים? עצם זה שאתה מתייחס למשהו, לא משנה למה, לשולחן, אליי, לזה, לאלוהים, לעולם, לא משנה מה. עצם זה שאתה חושב על משהו, זה אומר שהוא לא אתה, בעיניך. אה, הבנתי. תסביר. כן, עכשיו הבנתי. כי אם... תראה, אני אחדד את זה עוד יותר. יש, נגיד, אתה עומד עם אנשים. אתה עומד איתם ביחד בחדר. ואתה אומר, תראה, אני לא אלוהים, הוא לא אלוהים, זה לא אלוהים. איפה אלוהים? נמצא שם. אלוהים, תעזור לי. זה מבחינתך, אלוהים נמצא רק שם. עכשיו, יש אחד יותר מתוחכם, אומר, תראה, אני פה, וכל השאר זה אלוהים. כשהוא אומר אלוהים, הוא מסתכל אלוהים, הוא רואה סביבו אלוהים. נגיד שהוא ממש סביבו רואה את אלוהים. מבחינתו כל מקום שהוא מסתכל, אלוהים, אלוהים, אלוהים. אבל יש מקום אחד שכשהוא מסתכל הוא לא רואה את אלוהים. איפה? על עצמו. זאת אומרת שכשהוא אומר אני, הוא לא מתכוון לאלוהים. אז אם כשהוא אומר אני, הוא לא מתכוון לאלוהים. עכשיו, אם כשהוא אומר אני, הוא מתכוון לאלוהים, אז מה אתה אומר, אלוהים תעזור לי? אתה אלוהים, מה אתה רוצה מאלוהים בכלל? מה, אתה משוגע? עכשיו, אבל בן אדם רגיל, כשהוא אומר אלוהים תעזור לי, מחויב, או בדרך כלל, כשהוא אומר את המילה אני, הוא לא מתכוון לאלוהים. כשהוא אומר תעזור לי, לי, הכוונה, זה לא אתה, זה לי. זאת אומרת, הוא לא אומר תעזור לעצמך, הוא לא אומר אני רוצה לעזור לעצמי. הוא אומר אלוהים, שזה מישהו אחר, תעזור לי. זאת אומרת שהוא מדבר על ישות שהיא לא מושלמת, שהיא לא שלמה, היא לא אינסופית, כי יש משהו שהיא לא. הבנת את זה? כן. תסביר את זה. עצם זה שיש פנייה למישהו, מישהו למישהו, זה כבר שניות. אז מה אם זה שניות? אז מה אם זה שניות? לא, הבעיה היא לא בזה שזה שניות. לא, זה אומר שיש, שאני לא חלק מאלוהים. זאת אומרת שאתה לא, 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 לא. אולי אתה חלק, אבל אתה לא אלוהים. לא שאתה לא חלק מאלוהים, אתה לא אלוהים. לא, אולי אתה חלק מאלוהים, אבל אתה לא אלוהים עצמו. תמשיך, לא? לא, אני הבנתי ש... מה מסובך לך? מה מסובך לך? אלוהים בהגדרה שלו אמור להיות אינסופי, נכון? נכון. יפה, אם יש מקום שהוא לא שם, הוא לא אלוהים. אם יש משהו שהוא לא זה, אם יש עוד כוח חוץ, אם יש עוד ישות, אם יש עוד מלבדו, אז הוא לא אלוהים. כי אלוהים אין עוד מלבדו. זאת אומרת, כשאתה אומר את המילה אלוהים, לא משנה למה התכוונת, לא משנה באיזה הקשר, לא משנה באיזה נושא, לא משנה איזה פירוש תכניס שם, כשאתה אומר את המילה אלוהים, אם אתה מבין למה אתה מתכוון, אז זה לא אלוהים. למה? כי אם אתה מבין למה אתה מתכוון, זה ביחס למשהו אחר, ואם זה ביחס למשהו אחר, אז זה לא אלוהים האמיתית. מה אמרת? זה אומר שאפילו אלוהים, בכבודו ובעצמו, אם הוא מבין מה זה אלוהים, אז גם הוא לא מדבר על אלוהים האמיתי. אפילו מצידו. יש פרק בספר שנקרא להיות אלוהים ולהיות אלוהים האמיתי. שגם אלוהים, אם הוא אומר אני, והוא מבין מה הוא אומר, אז זה לא באמת אלוהים. כי אם זה אני, אז יש גם לא אני, אז זה מוגדר, אז זה לא מוחלט. כל דבר שיש לו משמעות מוגדרת הוא לא אלוהים. בתפיסה השכלית, בתפיסה העת שכלית, אתה יכול להגיד גם כיסא אלוהים. בסדר? אבל בשכל הרגיל, למה? כי הכיסא הוא גודל אינסופי. אתה רואה את הכיסא הזה? הוא בגודל אינסופי. זה באין שכל אתה יכול הכל לעשות. אבל בשכל הרגיל, אלוהים פירושו אינסוף, וכל צורה שיש לה משמעות, כל דבר שיש לה משמעות, יש לו סוף. כי המשמעות של הדבר נגזרת במה שהוא לא. זה ביחס למשהו. אז יש לו סוף, אם יש לו סוף, הוא לא אלוהים. כן. מה הבנת? כי
כמה צדדים. קודם כל מצד אחד, שאם יש פונה לאלוהים, זאת אומרת, שתי הצדדים, יש פה מצד הפונה ומצד הבורא. מצד הפונה, ברגע שאדם פונה למישהו, למישהו אחר, זאת אומרת, יש מקום שלי ויש מקום של אלוהים. זאת אומרת, יש שתי רשויות, יש את הרשות שלי ויש את הרשות של אלוהים. הרשות של אלוהים לא מגיע אליי. זה אומר שלא יכול להיות אלוהים האמיתי, הכולל, האינסופי. וגם מצד האלוהים, אם אלוהים מגדיר את עצמו שאני פונה אליך בצורה אני, אז לא יכול להיות שהוא אלוהים, כי הוא היה צריך לכלול אותי. כי לא יכול להיות שהוא יודע שהוא קיים, אלוהים לא יכול לדעת שהוא קיים. כי הקיום זה הגדרה מסוימת? זה מסוימות? תראה, אם כל דבר שאתה יכול לחשוב עליו, כל דבר שיש לו משמעות, למה? כי אמרתי כל דבר שאתה יכול לחשוב עליו, יגידו לך אלוהים, לב מחשבה תפיסה בכלל. אוקיי, לא מחשבה, אבל הוא יכול לחשוב על עצמו. כתוב, מדעו לא כמדענו, אבל מדעו, עוד פעם, יש שני סוגים. יש מבחינתי שכל על אנושי. מה זה שכל על אנושי? שבו דבר והיפוכו זה אחד, אבל אז בשכל הזה, גם הכיסא הוא אלוהים, הוא גם כיסא מוגדר, והוא גם אלוהים אין סופי. גם זה כיסא סופי, ולא אין סופי, זה כיסא ולא שולחן. ובו זמנית, זה אין סוף בגודל אין סופי, וזה בגודל אין סופי. שזה לא הגיוני. עכשיו, בשכל הזה, זה משהו אחר, בזה אין שאלה בכלל. זה גם מצד אחד אלוהים הוא מוגדר, וגם מצד שני הוא אין סופי, וגם הכיסא הוא מוגדר, וגם הוא אין סופי, ויש שם מלא משחקים. אבל בשכל הרגיל, שכל רגיל, כל דבר או שהוא סופי, או שהוא אין סופי. וכל דבר שיש לו משמעות כלשהי, אז הוא סופי. לא משנה איזה משמעות. משמעות, תחושה, רגשה, צליל, דמיון, מחשבה, משהו, סופי. כי דבר שהוא אין סופי, אי אפשר לחשוב עליו, אי אפשר להגדיר אותו, אין דרך. זאת אומרת, לא משנה למי תתפלל, זה אף פעם לא יכול להיות אלוהים. לכן, רגע, זה תמיד יהיה ביטוי של אלוהים, אבל גם הכיסא זה ביטוי של אלוהים. כל דבר זה ביטוי של אלוהים. לכן אני דיברתי על מתן תורה, שאמרתי, בוא נניח ש-600 מיליון אנשים אומרים אלוהים דיבר איתנו, אבל זה לא יכול להיות אלוהים. זה לא אלוהים, זה רק ביטוי שלו. אבל גם הכיסא ביטוי שלו, זה לא משנה כבר, אם זה ביטוי שלו, זה אותו דבר. אם מישהו אומר, אני אדוני אלוהיך, הוא לא אלוהים. אם הוא הבין למה הוא התכוון, הוא לא אלוהים. אם הוא לא הבין למה הוא התכוון, אז זה לא מעניין. ואם הוא הבין למה הוא התכוון, אז הוא לא אלוהים. אם הוא אומר אני, הוא הבין מה הוא התכוון, אז הוא לא אלוהים. אז יגידו, בשכל העל אנושי הוא הבין, אבל בשכל העל אנושי גם אין משמעות למה שהוא התכוון, כי הוא גם יכול להתכוון הפוך, להגיד אני אדוני אלוהיך, ולהתכוון לשולחן. אם זה בשכל אנושי, תראה, אלוהים אומר, אני הוצאתי אותך מארץ מצרים, נכון עכשיו? אם כשהוא אמר את זה, הוא היה בשכל אנושי או בשכל העל אנושי? אם הוא היה בשכל אנושי, אז שהוא אמר אני, הוא התכוון ולא הוא. אז גם אתה לא אלוהים, כי אם אתה אומר ולא הוא, גם אתה לא אלוהים. כי איך אתה יכול להגיד, על מישהו שזה לא אתה? ואם כשהוא אמר, אני יוצאתי אותך מארץ מצרים, הוא התכוון לומר, הוא אמר אני ולא הוא, ובו זמנית הוא התכוון גם הוא. אז בו זמנית הוא התכוון גם הוא, נכון? אז זה כבר לא משנה שהוא אמר אני. אם המשפט שאומר, אני אדוני אלוהיך אשר יוצאתי אותך מארץ מצרים, כן. נאמר בשכל אנושי, רגיל, אז אין לזה משמעות. למה אין לזה משמעות? כי אם מישהו אומר אני, הוצאתי אותך, אז הוא אומר אני, הוא בעצם מתכוון להגיד יש לו אני. אז אם הוא מתכוון להגיד יש לו אני, אז הוא לא אלוהים. כי איך יכול להיות שאלוהים יגיד יש לו אני? ואם כשהוא אמר אני אדוני אלוהיך, והוא התכוון לומר, זה נאמר מתוך תפיסה שלא מבדילה בין אני ללא אני,
אז גם אין משמעות למשפט, כי כל המשפט הוא, אני יכול להגיד לך, אז גם אין הבדל בין מצרים ולא מצרים, אין הבדל ביני לבין הכיסא, אין הבדל, אז כבר המשפט גם לא אומר שום דבר, כי בסדר, אז הוא אומר את זה, אין איזה משמעות, כי הוא התכוון גם להפך שלו. אם כשהוא אמר אני אדוני אליך הוא התכוון רק לזה, אז הוא לא אלוהים, ואם הוא התכוון גם להפך של זה, אז כבר אין משמעות למשפט. עכשיו יש לי שאלה על זה. מה הבנת לפני השאלה? אתה אומר ככה, אם הוא התכוון לזה שהוא, אז הוא מוגדר, יש משהו שהוא לא הוא. יש משהו שהוא לא הוא, אנוכי, הוא להבדיל ממשהו. ואז זה אומר מה? ואז זה לא יכול להיות האלוהים הראשונים. אלוהים לא יכול לדבר איתך בכלל. כי אם הוא מדבר, והוא יודע שהוא מדבר, אז הוא בהגדרות. ואם הוא בהגדרות, אז הוא לא אחד. אם אלוהים יודע משהו, הוא לא אלוהים. אלוהים לא יכול לדעת שהוא קיים. אני אחדר אותה. אלוהים, לא רק שהוא לא יכול לעשות ניסים ונפלאות, לא רק שהוא לא יכול לדבר איתך, הוא אפילו לא יכול לחשוב לדבר איתך, הוא אפילו לא יכול לחשוב שהוא קיים. הוא לא, אין אפשרות לחשוב שם כלום. אין אפשרות לחשוב בכלל. הוא לא יכול לדעת שהוא קיים, כי אם הוא אומר אני, זה מיד אומר שיש לו אני. ואם יש לו אני, אז הוא אתה לא אלוהים. וכל מה שאני אומר, זה בשכל שלנו. אבל מישהו יגיד לך, לא, אבל אלוהים, אצלו זה מעל השכל. הוא יכול גם להגיד אני, וגם להיות אחד. אבל מהשכל הזה, זה כבר לא משנה גם מה הוא אומר. כי מהשכל הזה הוא יכול להגיד לי, אל תיסע לים. ובו זמנית הוא מתכוון לומר, אני רוצה שתיסע לים. זה כבר לא משנה, אין לזה כבר משמעות, מה שנאמר. אני מנסה להסביר לך, קודם כל מה זה אלוהים? אלוהים בהגדרה שלנו, אין סוף וכו' וכו', נכון? כי אם יש סוף, אז הוא לא ראשון, ואם הוא לא ראשון, הוא לא אלוהים. עכשיו, אם יש ישות שאומרת אני, אז היא לא אלוהים. אם יש תחושה של אני, אז זה לא אלוהים. לא, אבל לא יכולה להיות תחושה של אני, של אני שמרגיש את הכל, מה? יכול להיות. למה? מרגיש לא יכול להיות, הכל לא יכול להיות, אני לא יכול להיות. מה לא יכול להיות? אצל האדם לא יכול להיות, אצל אלוהים כן יכול להיות. לא, תקשיב, תתייחס. יש לי שאלה, יש כמה שאלות אבל ביסוד. נו? לגבי שאלוהים אומר אני, שהוא לא יכול להיות שזה הוא, כי הוא כבר מתחיל את מודע. לא, אם הוא מבין מה הוא אמר, זה לא הוא. כן, עכשיו, כמה נקודות? נקודה אחת, יכול להיות הכוונה שהיא הייתה התמזגות ביניהם. הייתה התמזגות. הייתה התמזגות. בין למי? בין הנברא לבורא. התמזגות. לא ראתה התמזגות. בין מי למי לא ראתה, איזה נברא, איזה בורא? בין עם ישראל. כן. את הנברא, ובין הקדוש ברוך הוא שהבורא. אבל יש התמזגות, אבל יש התמזגות גם בין הכיסא לבורא, אנחנו לא צריכים מתן תורה בשביל זה. אתה רואה את הכיסא הזה? אלוהים עכשיו מעזור אותו, אני לא צריך להגיע, אני לא צריך מתן תורה בשביל זה. כל דבר יש התמזגות. לא, אני מדבר בין התודעה האנושית. התמזגות בין התודעה האנושית לתודעה האלוהית. אבל תמיד יש התמזגות, מה זאת אומרת? מה זה מה? עכשיו שאני מדבר איתך, מי מחליט לי מה לדבר איתך? לא, אבל התמזגות. הוא? מי מחליט לי עכשיו מה לדבר איתך? כן, רגע. מי מחליט לי מה לדבר איתך עכשיו? אני? אז אני אלוהים? מה יש לי כוח להפעיל את עצמי? מי מחליט עכשיו מה אני אדבר איתך, אני או אלוהים? אם תגיד אני, לא אלוהים, מה אני מפעיל את עצמי? מה יש לי כוח? מה אני אלוהים מכבודו ובעצמו? אפילו לחצי משרה? לא, אלוהים הוא בעל הכוחות כולם, הוא מפעיל אותך. אם הוא מפעיל אותי, אז הוא כל הזמן יש התמזגות, לא צריך לחכות לאיזה טקס. כן, אבל עכשיו, נכון שאתה יכול לחשוב ככה, אבל בפועל, בתודעה האנושית, יש אצל האדם מחשבה שהוא מפעיל את עצמו, לא אלוהים. ומה האמת, ומי גורם לאדם לחשוב שהוא מפעיל את עצמו? גם אלוהים גורם לאדם לחשוב שהוא מפעיל את עצמו. בסדר, מה זה אלוהים? נכון, מה זה אלוהים? אלוהים זה אבל בסדר, נכון, אבל במצב הזה
יש לך מצב של שניות, יש לך דואליות, אין התמזגות. לא הבנתי. איך שאתה לא תסובב את זה? המצב הנוכחי, איך שאתה לא תסובב את זה, יש לך דואליות. נכון. יש שניים שלא נפגשים. נניח. אתה יכול להגיד שהוא בעצמו עשה את עצמו שניים, לא משנה איך תתאר את זה. נו. אז בממד הסיני... מה אתה שואל, נו? לא, אני רוצה להגיד שבממד הסיני היית רק מחשבה אחת. לא הייתה מחשבה אחת. אבל כשיש רק מחשבה אחת, אז לא יכול להיות שדיברו כל כך הרבה דיבורים. למה? כשיש רק מחשבה אחת, לא יכול להיות ששמעו, לא יכול להיות שראו, לא יכול להיות שידעו. כשיש רק מחשבה אחת, אז אי אפשר לדעת שום דבר. לא יכול להיות, הייתה התמזגות והוא דיבר איתי. לא יכול להיות. כשיש התמזגות, אתה לא יודע שאתה קיים. אתה לא שומע, לא רואה, לא מרגיש, לא חושב, לא כלום. עכשיו אתה מדבר עם מישהו שהוא היה בהתמזגות הזאת. זה לא ש... אז אתה לא צריך להאמין, אבל בדימוי, אנחנו לא לומדים פה חומר תיאורטי מהספרים, לפי ספרי הקבלה. אני אומר לך ממני. כשאני הייתי בהתמזגות, מהצד של הנפרדות, אז כשאני הייתי בהתמזגות, לא ידעתי שום דבר. מהצד של האחדות, גם עכשיו אני בהתמזגות וגם עכשיו אני לא יודע שום דבר. אבל מהצד של הנפרדות, כשהייתי בהתמזגות, לא ידעתי שום דבר. או כשאני בהתמזגות, אני לא יודע שום דבר. בסדר, יכול להיות ש... אין אפשרות להיות בהתמזגות ולהגיד, הוא דיבר איתי, הוא אמר לי, זה אין אפשרות. לא, בסדר. יכול להיות שהתורה כתבה את ההתמזגות, או משה רבינו כתב את זה בצורה שזה מופיע. מה באמת היה? מה באמת היה? הם התמזגו? כן, התמזגו. אז הם לא דיברו איתו. מה זה התמזגות? לא, לא יודע. מה זה התמזגות? לא, לא, בסדר, אין לי בעיה שהם התמזגו, אני לא נגד שהם התמזגו, התמזגו. אבל אז לא היה טקס. לא, היה טקס לקראת ההתמזגות. הכנה, נמשיך. לפני ההתמזגות. כן, ומי עשה את הטקס? לא אלוהים. מה זאת אומרת? לא הבנתי. אז הטקס הוא כמו סתם טקס. לא טקס. לא? ההכנות לפני זה כדי להתמזג, כן נגיד. עכשיו, בשעת המעמד, בשעת ה... בגילוי, מי שייך לי שאלה, אלוהים אמר, אני אדוני אלוהיך אשר הוצאתי לך את זה. מישהו שמע את זה? מי אמר את זה? אלוהים אמר, מישהו אמר את זה? או שזה סתם סיפור, מישהו אמר את זה? אם מישהו אמר את זה, זה לא אלוהים, מה מסובב? לא, אני אגיד לך. זה כתוב בצורה של אנוכי, אבל ברור שהחוויה... הרוחנית שהייתה שם, לא הכוונה שישבו בצד ושמעו איזה קול מההר יוצא ואומר אנוכי, זה לא... לא. חזר אמרו שפחו נשמתן. אתה לא מבין שגם, אתה לא מבין, האם אתה מבין שלא משנה איזה חוויה... דבר עם מה נראה מפה נמות. האם אתה מבין... זה עניין של מוות, כאילו. האם אתה מבין שלא משנה איזה חוויה, עצם זה שהייתה חוויה, זה כבר לא אלוהים, זה כבר לא התמזגות. יש פחה במדרש שאומר שפרחה נשמתן, פרחה נשמתן. כן, זה לא אומר כלום, אז מה פרחה נשמתן? קודם כל פרחה נשמתן, אז מה פרחה נשמתן? אבל עדיין הייתה נשמה. המדרש בפשט מתכוון לומר יצא נשמתו מגופו, נכון? אבל כשיצא נשמתו מגופו הוא עדיין מוגדר, הוא עדיין מוגבל, הוא לא אלוהים עדיין. זה שפרחה נשמתו, זה כמו הוא מת וחזר, אבל זה לא, עדיין הוא לא הפך להיות אלוהים. מה, אז מה אם הוא, זה לא התמזגות. מה, אם פרחה נשמתו אז הוא... לא, אז מה, לא, אני בא להגיד... מה זה אומר? לא, הייתה שם התרחשות של מיזוג, אני לא יודע... פרחה נשמתו, רגע, למה פרחה נשמתו זה מיזוג? למה כל אחד שמת והנשמה יוצאת מהגוף זה מיזוג? אז כולם מתמזגים, אז כל אחד שמת, מתמזג עם אלוהים. לא מת. סליחה, רגע, רגע, בן אדם שמת, פרחת נשמתו? לא, בהקשר של... מאב שמת, פרחת נשמתו? לא, לא. בן אדם שמת, פרחת נשמתו? נגיד שכן, בסדר. למה נגיד שכן? למה נשאר בגוף? בסדר. עוזב, נכון? כן. אז כולם מתאחדים עם אלוהים אחרי שהם מתים, אז חבל, אז... לא, העניין הוא ההקשר. ההקשר שם, שעשו הכנה, ושם... מה זה משנה? אני מסביר לך שגם אלוהים, אם הוא אומר אני, הוא לא אלוהים. לא אכפת לי פרחה, לא פרחה, כן פרחה. אלוהים,
הוא הבין מה הוא אמר, אם כן הוא לא אלוהים. אם הוא לא הבין זה לא מעניין, ואם הוא הבין זה גם לא מעניין. אם הוא לא הבין מה הוא אמר, אז זה לא מעניין מה זה שלה מה הוא אמר, הוא לא התכוון. ואם הוא הבין מה הוא אמר, אז הוא לא אלוהים. מה משובח לך בזה? אלוהים זה ישות שהיא חסרת כל הגדרה, חסרת כל זה. להגיד אלוהים עשה, זה מבלבל את המוח. הוא לא יכול לדעת שהוא עשה, ולכן אין לזה משמעות. בוא נחזור למצידו ומצידנו, בסדר? כן, בסדר. אוקיי, אז מה אתה מבין? אתה יודע איפה הכשל הלוגי שלך? תסתכל. יש ספר שאומר מצידו, מצידנו. מצידו של אלוהים הוא תופס את המציאות בצורה כלשהי, מצידנו אנחנו תופסים את המציאות בצורה אחרת, נכון? יפה. ואז אתה מתחיל לשאול שאלות, אם ככה, אם ככה. מה שאתה צריך לעשות אם אתה רציני, זה לפני שאתה שואל שאלות, קודם כל להבין מה זה מצידו, מה זה מצידנו. אבל לפני שאתה מבין מה זה מצידו, מה זה מצידנו, אתה צריך להבין משהו לפני שאתה שואל מה זה מצידו. מצידו הכוונה בצורה שהוא רואה אותנו, את המציאות, את העולם. כן. ומצידנו הכוונה בצורה שאנחנו רואים את העולם, נכון? עכשיו, כדי להבין מה זה, רבי נחמן דרך אגב בליקוטי מוהר"ן הוא אומר איך אלוהים רואה את העולם. יש חמישה דברים, אתה מכיר את זה? כן. חמישה דברים שנבדל מדעו במדענו. אומר לך, אתה יודע, אם תהיה אלוהים, אתה יודע איך אתה תראה את המציאות? אם ניקח את המשקפיים, תשים, זה מה שאתה תראה. אני אומר לך, בסוף, אתה תראה את זה באין שכל, שזה גם צורה וגם אין סוף בו זמנית. זה גם צורה ולא אין סוף, וגם אין הבדל בין אין סוף לצורה. זה מה שאתה תראה בסוף. כאילו, תשים את המשקפיים, זה מה שתראה. אוקיי? עכשיו. אבל כדי שתבין יותר טוב מה זה מצידו ומה זה מצידנו, בשביל זה אתה צריך להבין מה זה הוא ומה זה אנחנו. עד שלא תבין מה זה אלוהים, בורא, ומה זה אנחנו נברא, לא תוכל להבין איך הבורא רואה את המציאות, ואיך הנברא רואה את המציאות, ומה מהות ההבדל בין תפיסת הבורא את המציאות לתפיסת הנברא את המציאות. זאת אומרת ככה, לפני ששואלים שאלות על מצידו ומצידנו, קודם כל צריך להבין מה זה מצידו ומצידנו. וכדי להבין מה זה מצידו ומצידנו, בשביל זה קודם כל צריך להבין מה זה בורא ומה זה נברא. תסביר את זה. זאת אומרת, אנחנו יכולים לעשות הרבה דיונים, מה זה מצידו, מה זה מצידנו, אבל אם עוד לא ברור לך מה זה בורא בכלל, אז איך אתה יכול להבין מה זה מצידו של הבורא? אבל אם אתה רוצה לדעת איך הבורא רואה את המציאות, קודם כל תבין מה זה בורא בכלל. כן. מה הבנת? צריך להבין מה זה מצידו ומה זה מצידנו, קודם כל, שתי המושגים, לפני שחזרים לשאלות, על... שנובעות מזה. שנובעות מזה, ודבר נוסף, שהשורש של זה כנראה, אבל זה הכוונה. השורש של מה? שמצידו ומצידנו, שבעצם להבין איך אלוהים ברא את הנברא. או איך שהוא את הבורא והנברא. לא, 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 אתה לא יודע. להבין את הבורא? תראה, להגיד מה זה מצידו. תקשיב, מצידו פירושו, מה פירוש מילה מצידו? מה זה מצידו? מהצד שלו, נכון? כן. מהצד שלו. מצידנו מהצד שלנו. איזה מילה חסרה פה לפני כן? מה מהצד שלו? תפיסת המציאות דרך העיניים של אלוהים. כן. תפיסת המציאות דרך העיניים שלנו. כן. עכשיו, אנחנו רוצים להבין מה זה מצידו, אוקיי? אז מה זה מצידו? תפיסת המציאות דרך העיניים של אלוהים. עכשיו, אז אם אנחנו לא מבינים מה זה אלוהים, איך אנחנו יכולים להבין מה זה תפיסת המציאות דרך העיניים של אלוהים? אנחנו יכולים להביא השערות. אבל אם אלוהים לא ברור לנו מה זה, תראה, אם נבין מה זה אלוהים, אז נוכל לדעת איך אלוהים רואה את המציאות. אבל אם אנחנו לא מבינים מה זה אלוהים, איך נבין איך הוא רואה את המציאות? כן. ואם אתה כבר מספיק מוכשר להבין, כדי להבין מה זה אלוהים, אתה צריך להיות אלוהים. כדי לדעת מה אלוהים רואה, אתה צריך להיות הוא. אילו ידעתי ואיתי, ואם תהיה אלוהים, אתה תבין מה אלוהים רואה.
ואם לא תהיה אלוהים, אתה יכול עד מחר לעשות אלף ספרים איך אלוהים חושב, אבל אתה לא אלוהים, אתה לא יודע איך הוא חושב. אתה מבין? זאת אומרת, זה שכתב את הספר הזה מצידו, מצידנו. הוא היה אלוהים פעם, אתה אומר לו, סליחה, אתה היית אלוהים? אז מאיפה אתה יודע מה הוא חושב? הרי מה הוא אומר לך? מצידו ככה, מצידנו ככה. רגע, ושאתה אומר מצידו, זה באמת מצידו? או מצידנו אנחנו אומרים שמצידו הוא רואה את זה ככה. אתה הבנת? מה הבנת? הוא אומר לך כעובדה, אלוהים מצידו חושב ככה ואנחנו מצידנו חושבים כאחרת. אלוהים לא מבדיל בין טוב לרע ואנחנו כן מבדילים בין טוב לרע, נגיד. אתה אומר לו רגע, אבל כשאתה אומר שאלוהים לא מבדיל בין טוב לרע, באמת אלוהים לא מבדיל בין טוב לרע? או שמצידנו אנחנו אומרים שאלוהים מצידו לא מבדיל בין טוב לרע? והוא מצידו יכול להיות שהוא בכלל משהו אחר לגמרי. אתה הבנת? כן. מה הבנת? שאם אתה באמת לא מבין, אם אתה באמת לא יודע מה זה מצידו, אם אתה לא באמת יודע מה זה מצידו, אז כל ההגדרה שאתה נותן מה זה מצידו, אז בעצם זה מצידך. מצידך שאתה תופס את המצידו, אבל מצידו עצמו אתה לא יודע אף פעם, עד שאתה לא תגיע לשם. ולכן, כשאתה קורא ספר שאומר אלוהים מצידו ככה וככה, אבל זה גם סובייקטיבי, כי הוא מתכוון לומר לך לפי מה שאני חושב שאלוהים, אז אלוהים מצידו ככה ואני מצידי ככה, אבל כל הספר הזה שאומר אלוהים מצידו ככה ואנחנו מצידנו ככה, זה הכל מצידנו. אבל פה כנראה שהתשובה תהיה מסורת. לא משנה, גם מסורת, גם מסורת, גם משה רבנו אומר אלוהים מצידו ככה ואנחנו מצידנו ככה, נגיד. אבל משה רבנו אומר את זה מצידו, עדיין? לא. כי הוא אלוהים. נגיד שכן, תגיד לי כן, תגיד לי אלוהים, הוא תגיד לי משה רבנו מבין את אלוהים. כן. בוא נגיד לך טוב איזה, בוא נגיד שאלוהים, אלוהים האמיתי, אומר לך, אתה יודע, מצידי ככה, מצידך ככה. נגיד, זה עדיין רק מצידנו. למה? כשאלוהים אומר, מצידי ככה, מצידך ככה, מי שומע את זה? המוח שלך, נכון? נכון. מי מפרש את זה? המוח שלך. אז זה תמיד מצידנו, זה תמיד סובייקטיבי. נגיד שאתה הולך ברחוב, אז אתה פתאום שומע בת קול מהשמיים שאומרת, אני אדוני אלוהיך אומר לך, מצידי אין טוב ורע, מצידם יש טוב ורע, מצידך יש טוב ורע. עכשיו נגיד שאלוהים אמר את זה, נגיד. אלוהים אומר הכל, הכל אומר. בסדר, אבל מה זה משנה כבר? מי פירש את זה? המוח. מי שמע את זה? המוח. מי נתן את הפירוש? המוח. מי שמע את המשמעות? המוח. אז כל הפירוש הזה, של מי הוא? של המוח. אבל פה כבר לא משנה לי. אה? פה כבר לא משנה לי. מה זאת אומרת? פה, במקרה הזה לא משנה לי. כי... אף, למה? אבל אתה יודע שאף פעם אין מצידו, אבל אף פעם אין באמת מצידו, כי זה תמיד מצידנו. בסדר, אז אתה עובד את אלוהים לפי מה שאתה חושב שזה אלוהים, אבל אלוהים עצמו יכול להיות שהוא בכלל... אבל כשאלוהים מדבר איתי, הוא לוקח בחשבון. ומי החליט לך שאלוהים לוקח את זה בחשבון? המוח שלך גם כן, נכון? עוד פעם אתה, הוא לוקח בחשבון. לא יכול להיות שזה, אולי כן, רגע, כל מה שאתה מפרש... לא הבנתי. כשאתה אומר לי משהו ואתה יודע שיש לי מוגבלות מסוים, אתה לוקח... אתה לוקח בחשבון את המוגבלות. קודם כל במקרה לפעמים לא. דבר שני, אתה עושה היקש מבין אדם... אתה עושה היקש מבין אדם לבין אדם. אבל אלוהים, לא כמחשבותם מחשבותינו, לא אותו דבר, נכון? כן, אבל... נו, אז אולי אצלו הפוך, אולי אצלו הוא הפוך, הוא כשהוא מדבר, הוא אף פעם לא לוקח בחשבון אף אחד. אולי הפוך. לא, אם... אם הוא פונה אליי? אולי הוא פונה אליך? אם הוא אומר לי נגיד לתשמול שבת, אז מה? עד שם. לא הבנתי, הוא יודע שאני אבין את זה ככה, אז אומר לי... אולי הוא לא יודע איך תבין את זה? ואולי הוא יודע איך תבין את זה והוא רוצה שתבין את זה בטעות? ואולי הוא רוצה לרמות אותך? ואולי הוא רוצה לדפוק אותך? לא, לא יכול להיות. למה לא יכול להיות? אולי יכול להיות, למה לא? למה אתה אלוהים? אתה מחליט לו מה יכול להיות? הוא רוצה לדפוק אותך. מה אתה תחליט לו מה להחליט לך? אלוהים אמר, יש פה... זה, אתה עכשיו תתחיל להבין לאט לאט את כל הדרשות שלי שנתתי פעם.
אלוהים ראה קומץ אנשים, אמר אנחנו צריכים מישהו, הוא אמר בוא נדפוק אותם, בוא נעשה להם טקס, נגיד להם היה זה, שתחילו לעבוד. לא, אין לזה משמעות, תקשיב, יש רק דרך אחת לדעת בדיוק, אתה יודע מהי? שאתה עצמך הופך להיות אלוהים, ושאתה עצמך חוזר לאותו רגע, ואתה עצמך אומר את זה בעצמך, ואתה רואה מה התכוונת. אבל אם אתה לא אלוהים שאומר בפיו, אני רוצה, אל תדליק אש בשבת, אז אתה לא באמת יכול לדעת מה הכוונה. כי אתה לא אלוהים, מה אתה יודע מה הוא התכוון? אולי הוא אמר את זה סתם? אולי הוא עשה הרבה צלילים וזה אחד מהצלילים שיצא? אולי יש עוד מיליון יקומים נוספים שהוא גם כן מחלק פקודות וזה בכלל לא מתייחס דווקא אליך? אולי אלוהים בכלל יש לו איזה עולם אחר שם שהוא עושה פה טסטים, הוא עושה חזרה גנרלית לפני האירוע, אמר בוא נשב פה נראה מה יקרה, ואז אחר כך הוא הולך ומסה את זה במקום אחר. מה אתה יודע? מה הוא מתכנן? לא יכול להיות, אולי כן יכול להיות. יש פה ביקום, יש פה אין סוף, לא, יש פה אין סוף מקום, ויש לך פה אין סוף, איך קוראים לזה, כוכבים. אולי אלוהים יש לו איזה פגישה ביום שלישי שם, עם איזה מישהו, והוא אומר לו בוא תראה פה מה אני עושה בכדור הארץ, אמר לו קח את המשקפת תסתכל. אמר לו בוא תראה איך אני מסתלבט על הקוקויים האלה. אמר להם אני אדוני אלוהיך וזה ראית, אמר לו הם הלכו כפיים, אמר לו אתה רואה, פיצחו גלילים, אמר לו תראה את המפגרים האלה פה למטה, מה איזה כואב משוגעים. אתה יכול להגיד שלא? אולי כן. הטענה הדתית היא לא מתבססת רק על מתן תורה, היא מתבססת על זה שאם אנחנו פה אז חייב להיות שיש סיבה, ואם חייב להיות שיש סיבה אז חייב להיות שאלוהים אמר לנו את הסיבה, ואז כנראה שהוא נתן לנו את זה בספר. כאילו אם לא, למה אתה חושב, תראה, אם מתן תורה זה מספיק חזק, אז למה צריך להוכיח שאלוהים יש לו סיבה למה הוא ברא אותנו, ואם יש לו סיבה אז הוא צריך להגיד לנו את הסיבה, ואם הוא צריך להגיד לנו את הסיבה הוא צריך שלא יהיה לנו ספק. למה צריך את כל הטענות האלה? אפשר להגיד סליחה, היה מתן תורה, אלוהים דיבר איתנו, סגור. כי אז אתה יכול להגיד ומי אמר שזה אלוהים ומי אמר שזה עזורים לך? לא, אבל חייב להיות שאלוהים נתן לנו תורה, נכון? חייב להיות, אז אם חייב להיות והנה היה מתן תורה אז יש קשר ביניהם. תראה, אם אירוע מתן תורה בפני עצמו מספיק חזק, אני אחזור עוד פעם, אז למה תמיד הרב מוסיף עוד הסבר? הוא אומר, אתה יודע, אבל תראה, וכי ראית אלוהים שיברא לך, ייתן לך מכונת כביסה בלי לתת לך הוראות? לא יכול להיות. מי החליט? הוא אחרי הרב החליט. יש באתר הרצאות שנקרא הוראות יצרן. מי החליט שצריך הוראות יצרן? הרב החליט. אז קודם כל הוא מניח שיש יצרן, הוא מניח שיש הוראות יצרן, הוא מניח שאתה צריך לדעת על הוראות היצרן, אז הוא אומר, אז נכון, אז איפה הוראות יצרן? הנה שמה, יש שמה איזה אירוע, בוא נגיד שזה שמה. אבל אם לא היה לו את הטיעונים של היצרן והוראות היצרן, אז יכול להיות הייתי אומר, אירוע זה סתם. בכל מקרה אנחנו חוזרים לנקודת ההתחלה. אם אתה רוצה לדעת מה האמת, גם מה שאני אומר עכשיו, אולי זה בלבולי מוח, אולי אלוהים עכשיו שולח אותי לרמות אותך ולעשות לך ניסיון עוד יותר גדול. נכון? גם יכול להיות. אז איך יוצאים מהסבך הזה? נשאר רק דרך אחת. אני צריך לפגוש את אלוהים לדבר איתו אישית. אבל גם זה לא טוב. למה? כי גם אם אלוהים אישית ידבר איתך, אתה אומר, אבל זה מה שאני מבין אותו. איך אני יודע מה הוא התכוון? נכון? לכן יש רק דרך אחת, אתה צריך להיות אלוהים. אם תהיה אלוהים, עכשיו אתה יודע מה בדיוק מה הוא התכוון. רק אלוהים יודע למה הוא התכוון, ומאוד יכול להיות שאלוהים, אם תהיה אלוהים, בסוף תגלה שאפילו אלוהים לא יודע למה הוא התכוון. זה סמך רציני? בעיניך. בעיני. זה לא סמך רציני. אתה רוצה להיות אלוהים? אני מחלק כרטיסים. אתה רוצה להיות אלוהים? תקשיב, יש דרך להיות אלוהים. לא, מה זה להיות אלוהים? יש דרך להיות אלוהים. מה האמת של מי? שלך? שיש פה שולחן, זה האמת. אם יש אמת בכלל, אתה חייב להיות אלוהים כדי לדעת.
איך אתה יכול להיות אלוהים? על ידי שתדע מה זה אלוהים. ככל שתבין יותר טוב מה זה אלוהים, זה בסוף יגרום לך להיות אלוהים. אז איך אנחנו מסבירים את התופעה של שאלוהים, אנשים, בני אדם תופסים את אלוהים בכל מיני צורות? מה זה סתם? איך אנחנו מסבירים את זה שיש בעולם שלנו המון צורות? זה סתם. למה את השאלה הזאת? יש עד סוף צורות, נכון? מקרה הוא. העולם הזה מקרה הוא? אתה יכול לשאול את זה על כל העולם. מה זה קשור לתפיסה שבני אדם תופסים את אלוהים? תקשיב טוב טוב. לא משנה איזה הסבר אני אתן לך, הוא אף פעם לא יניח את דעתך, כי תמיד יהיה לך ספק. נכון. אולי משהו אחר. יש דרך אחת לצאת מהלופ הזה, על ידי שאתה הולך על ידי שאתה מנסה להגיע לוודאות, למשהו של ודאות. נכון. כי לא משנה אני אתן לך אקראי, אולי זה סיבתי. סיבתי רגע, אבל מה זה אקראי? נגיד לך, לא, אין סיבה, איזה, נגיד, אולי זה אקראי בכלל? לא משנה מה אני אגיד לך, אולי לא, בראש. בראש שלך תמיד יהיה אולי לא. יש רק דרך אחת לצאת מזה, על ידי שאתה הולך לוודאות, אתה קודם כל בודק מה אני בטוח. אתה בודק מה זה אלוהים בכלל. אבל אתה צריך להיות בטוח בזה במאה אחוז, כי אם אתה בטוח, אם תגיד, אני חקרתי וגיליתי שאלוהים זה משהו. תמיד יהיה לך, ואולי לא, ואולי אם אני אחקור עוד 100 שנה אני אגלה משהו אחר, נכון? לכן צריך לחקור עד שתגיע להבנה שאני, שאתה אומר, הבנתי מה זה אלוהים, ואין אפשרות שאני אתן בשום דרך בעולם. שום אפשרות בעולם. בשום שכל אני לא יכול לחשוב אחרת. איך אתה מסביר את זה שיש מיליוני בני אדם שפוענים על ודאות? וכאילו בעיניי זה לא נראה לי שזה ודאות. יש מיליוני בני אדם שפוענים על ודאות, אבל כולם מדברים... בוא נתקדם. יש מיליוני בני אדם שטוענים על ודאות, אבל כולם מדברים על ודאות של שכל. וזו סיבה מספיק טובה למה זה לא ודאות. מישהו אומר לך, יש לי ודאות. אתה אומר לו, אתה יכול להוכיח לי? הוא אומר לך, כן, אז זה לא ודאות. כי אם הוא יכול להוכיח את זה, זאת אומרת שהוודאות שלו נשענת על הוכחה. אם נשענת על הוכחה, זה לא ודאות. מאוד פשוט. מישהו אומר, אני יכול להוכיח לך בוודאות של 100% שלא היא בראת העולם. אתה אומר לו, אתה יכול להוכיח את זה? זאת אומרת, כן, אז זה לא ודאות, כי זה לא מחויב מצד עצמו, זה הוכחות. הוכחות זה כל שכל, זה לא ודאות. גם הבסיס עצמו, גם את הבסיס עצמו, לא. בשכל אי אפשר להגיע לוודאות של 100%. לא משנה איך צורם את זה. יש לי שאלה. לא משנה, אבל לא משנה. כל נקודה שאני אגיע אליה, שאדם, בעל אנוש מגיע אליה, אתה תמיד תוכל לומר שזה לא ודאי, זה סובייקטיבי. נכון. אלא מה? אתה אומר שאתה מגיע לוודאות, אתה תדע שזה ודאות. אבל אני אמרתי. מי אומר שאם תגיע לוודאות, אתה יודע שזה ודאות? אני אמרתי את זה? לא, אני שואל, אתה שמעת, אתה אומר, אתה אמרת שאני אמרתי את זה? אני מסביר לך משהו פשוט, בשכל הזה שום דבר לא ודאי. למה? כי הכל נשאל על הנחת יסוד בסיסית שאומרת שיש הבדל בין יש להם, זה הכל. זה הכל, מה השאלה? לא, יש גם הנחת יסוד של אמונות. הדת זה יותר אמונות, פחות שכל, הדת. הכל נשען על שכל. לא, בדת זה יותר אמונות. גם אמונה מבוססת על שכל. הכל מבוסס על שכל. למה? לא אמונה של שכל. כי אתה מבין את האמונה? איך אתה מבין אותה? אני מאמין ש... נגיד רק אמונה, בלי שכל. נו. אני אומר, תראה. אני מאמין שיש אלוהים, אתה אומר לו, אתה יכול להוכיח לי, אומר לך לא, ככה אני מאמין, בלי שום סיבה, ככה אני מאמין. בסדר. אתה אומר לו, בוא נגיד שהוא באמת, אתה אומר לו, מה, אתה תמיד האמנת בזה? אומר לך, כן, אך שנולדתי, ישר האמנתי באלוהים. תמיד האמנתי ואני תמיד האמנתי בו. אתה אומר לו, אתה מבין במה אתה מאמין? אומר לך, ברור שאני מבין במה אני מאמין. אז זה לא ודאי. אם אתה מבין במה אתה מאמין, זה אומר שאתה יכול לחשוב על ההפך, אז אתה לא בטוח בזה. לא משנה עכשיו הנקודה הזאת. למה לא? זה משנה מאוד. אם אתה אומר, אני מאמין באלוהים, הוא מבין מה הוא אמר, הוא מבין, הוא הוציא מהפה מילים, הוא מבין מה זה, יש לו איזה משמעות עבורו. כשבן אדם אומר, אני מאמין באלוהים, יש לו איזה משמעות עבורו.
לא, אבל זה... יש לזה משמעות על זה. לא, לא בגלל זה שכל. כי אתה יכול להוכיח לבוטו... שכל הכוונה יכולת תפיסה. שכל הכוונה יכולת תפיסה. שכל לא הכוונה לוגיקה. שכל הכוונה תפיסה אנושית. זה הכוונה שכל. שכל הכוונה, המנגנון, התפיסה עצמה היא השכל, הבסיס של הכל. מה, המנגנון? איך אתה מגדיר את זה? התפיסה הבסיסית. זה השכל. עם השכל אתה תופס אמונה, ועם השכל אתה תופס, לא משנה, התפיסה, בסדר? התפיסה. עם התפיסה אתה תופס אמונה, ועם התפיסה אתה תופס שכל. אבל הכל על מה מבוסס? על התפיסה. והתפיסה עצמה מחויבת? לא, אפשרית. לכן זה לא ודאי אף פעם. אז איך יש בכל זאת חשש של ודאות? התפיסה היא חצי מניפולטיבית. היא עושה לך תחושה של ודאות. למרות שזה לא באמת ודאות. זה כמו לשאול למה אני חושב שיש קיר אם מצד המהות שלו אין קיר, זו אותו שאלה. זה כמו לשאול איך יש מעין. זה כמו אם הקיר עשוי מכלום, אז איך אני רואה אותו? זו אותו שאלה. זה כמו אם הכל סובייקטיבי, אז למה זה נראה לי שזה אובייקטיבי? זו אותו שאלה. ולכן הדרך לצאת מהלופים, תן סיכום של השיחה מה אתה הבנת לגביך, איך אתה יכול לחקור את הנושא הזה יותר טוב לעומקו? את הנושא הזה לעומקו, כשאני מבין, זה... בעצם עד שאני לא אבין למה, איך יש בכלל בורא ונברא? איך יש בכלל דבר, את העניין הזה, אני לא אבין אף פעם. אתה בטוח? לא. אם אתה בטוח, אז זה אבוד. זה לא אמת, למה אתה מדבר על זה בוודאות? זה לא אמת. אוקיי. נכון. אבל אני אומר, איך שאני תופס את זה עכשיו, מה שיעזור לי להבין את זה בעיקר, זה איך יש, אם יש בכלל, או איך... אני מנסה להעביר לך מסר. הדרך שלך להתמודד עם השאלות האלה, זה על ידי, יש שתי אפשרויות, או שאתה עוזב אותם, או שאתה מעמיק בהם. מה זה אומר מעמיק בהם? שאתה הולך לחקור את המושגי יסוד הבסיסיים, את המושגי יסוד. קודם כל בוא נבין מה זה אלוהים, מה זה בורא, מה זה נברא, מה זה יש, מה זה אין, אחר כך נתקדם ל... כמובן. אם אתה עוד לא מבין מה זה בכלל הבסיס, איך אתה רוצה להבין את הביטויים? מה הבנת? להבין את הסוגיה הזאת טוב, זה קודם כל אני צריך לברר מה זה המושג בורא, מה זה המושג נברא, מה זה המושג בורא בתפיסה עצמית של... נכון, לא, זה אחר כך, זה אחר כך. אחר כך לרדת בפרטים של הנבראים, כי השאלה שלי התייחסה פרט מסוים בנברא, בתפיסה של הנברא, תפיסות שונות של הנברא. קודם כל ביסודות, במושגים הבסיסיים. לברר את זה.